שם, ונראה בילד זוסמן שמוציאה אותה אל המשטח, משיקה במצח. חי כיף לי להתחרות. ההורים שלי כשתי קטנה, אז הם ראו שאני ילדה מאוד פעילה. הלכנו לחוג ליד הבית של התאמנות אמנותית. מאמנת ניגשה להורים שלי ואמרה להם שאני ילדה שהיא סוג של מוכשרת מדי בשביל להיות בחוג הזה. אז היא שלחה אותי לאיפה שאני היום, וזה כבר לא היה חוג, זה היה אימון. תפיסה מדויקת בסוף ההתאמנים. יש ויתורים על הרבה דברים. על הבית ספר, על החברים, על לטייל עם המשפחה, לצאת לחופשות. ועכשיו עם תרגיל הכדור. זה שווה להפסיד כל דבר אחר, כי אני מרגישה שאני רק מרוויחה מצד שני. לינוי אשרם עם תרגיל מצוין בכדור. ביום הזה בעצם שנפצעתי, אז אני והכיאוגרפית ניסינו לעשות משהו חדש. ועשיתי איזו תנועה לא נכונה, ו... The same day, Linoy was training here in the building, and I saw that she has a really complex injury. I saw in her eyes that she was fired to go back to competitions. עשיתי ניתוח, ויום אחרי הניתוח כבר הייתי באולם, התחלתי להתאמן. She worked here something like between 4 and 8 hours a day, only in physical therapy. וחודש אחרי, אליפות עולם. מדליית ארד בסרט ומדליית ארד בקרב רב. כל כך מרגש, כל כך משמח. המטרה באמת עכשיו הרחוקה שלי זה להגיע לטוקיו. ניתן את כל כולי ועשה את המיטב שלי ומקווה רק להצליח.